טוב שאתם איתנו. שומעים אותי, יוני? יש סאונד? לא. עוד רגע. אין לנו בכלל תקלות, תהיו מוכנים. אנחנו היום בבנימינה, כיף להיות פה, והנושא שלנו בערב החגיגי הזה זה דור חדש, חינוך חדש. שלום לך הרב לייטמן. שלום לכולם. שלום לכולם. אני מזכיר לכל מי שצופה בנו בבית, בארץ, בחול, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, kub.co.il, תשלחו אלינו שאלות, נשתדל לשלב כמה מהם כאן במהלך הערב, יש לנו עמדת אינטרנט שמחכה לכם אור. תשלחו את השאלות, kub.co.il. מכיוון שהנושא שלנו היום זה דור חדש, חינוך חדש, לפני שנתחיל עם הרצאה של הרב לייטמן בנושא, אני מתכבד להזמין לכאן, לבמה, את גברת לימור סופר פטמן, פסיכולוגית, חינוכית ופסיכותרפיסטית, שחוקרת ביחד איתנו את שיטת החינוך האינטגרלי, שהיא קצת תציג את הנושא ותכניס אותנו לעניינים. לימור, בבקשה. תודה רבה ושלום לכולם. נתבקשתי להסביר ככה איך הגעתי לחקור ולפתח את השיטה שנקראת שיטת החינוך האינטגרלי, שבעצם מבוססת על תשובה או מענה או התאמה ליסודות טבע האדם שנכתבו לפני אלפי שנים. בהיבט האישי שלי, אני פסיכולוגית חינוכית שעובדת עם מערכות ועם צוותים או עם פרטים כבר 20 שנה. ומה שאני ראיתי ככה עד לשנים האחרונות זה שאני בעצם נדרשת לעבוד או לעזור או לייעץ באותן בעיות בדיוק, אם זה בעיות התנהגות ואם זה אלימות בין ילדים ואם זה קשיי משמעת ואם זה קשיים אישיים של ילדים. רק לאט לאט במהלך השנים שמתי לב, ואני לא היחידה, שהבעיות שאנחנו נתקלים בהן הולכות ונעשות קיצוניות יותר ויותר. ובמקביל ברמה המחקרית, ב10 שנים האחרונות ואפילו לפני זה, יוצאים יותר ויותר מחקרים שמתארים כיצד רמת הדיכאון בעולם עולה. מספר המאובחנים עם הפרעות חרדה בעולם, ילדים ומבוגרים, עולה, המספר עולה. מספר הילדים שמאובחנים כבעלי הפרעת קשב וריכוז עולה. מספר הילדים שמקבלים טיפול תרופתי עולה. ובמקביל יש מחקרים שמתארים כיצד רמת האמפתיה בעולם, היכולת של אנשים להבין אחד את השני, להזדהות אחד עם השני, או להרגיש מה השני חושב ולעזור לו, הולכת ויורדת באופן מתמיד. השילוב של השניים האלה באמת מאוד מדאיג ברמה מקצועית, ולכן נורא שמחתי לפגוש את השיטה הזאת, שבעצם מבוססת על אמירות מאוד עתיקות וחכמות, שמתאימות דווקא לעולם שהולך ומשתנה. מה שאני ראיתי בקבוצות הילדים שעובדות עם החינוך הזה, זה שבעצם מה שהמחנכים מצליחים לעשות דרך העקרונות האלה, זה לייצר איזשהו שינוי פנימי אצל הילד. וכשאתה מצליח בחינוך לעשות את זה, אז זה סוג של מתנה שילד הולך איתה והיא כבר לא תלויה במחנך שלו. ואז זה משהו שהוא כבר של הילד. ואם אתה מצליח לעשות את זה, אני חושבת שהרבה מאוד שיטות מיועדות לשינוי הפנימי הזה. ופה יש כמה עקרונות מאוד מסודרים שאני פגשתי, שמייצרים דווקא את השינוי הזה. את היכולת להרגיש את השני, את היכולת לעבוד בקבוצה ולשתף פעולה, את היכולת לחשוב אחד על השני, ולמה זה, מי שירצה אחר כך ככה ברמה יישומית לבדוק איך עושים את זה בכל בית, או איך אפשר ליישם את זה בכל כיתה, אנחנו נהיה בחוץ עם ספרים ודיסקים. אבל אולי אם הייתי יכולה להפנות שאלה לרב, בכיוון של למה זה נכון היום, החינוך הזה, איך זה עונה על מה שקורה בעולם, מה קורה בעולם, ולאיזה כיוון אנחנו הולכים, והאם יש איזשהו תפקיד ככה מיוחד למחנכים ולהורים ולאנשי המקצוע? אני אשמח מאוד. כן, בעצם. תודה. הבנתי.
תודה למור. באמת לא חשבתי שאני פעם הגיע לחינוך ובכלל להתעסק בזה, כי זה בכלל לא רחוק מאוד מהמקצוע שלי, אבל יוצא שזה נושא שהופך להיות העיקרי. ואנחנו לומדים את זה באמת ממקורות העתיקים ביותר, והם אומרים על זה שהטבע האדם הוא כל הזמן משתנה. שאנחנו בניגוד לחיות, עולם הדומם, צומח וחי, דרגת המדבר שבעולם שלנו כל הזמן מתפתח. שגם כן במשך 70 שנותיו האדם מתפתח, כל אחד ואחד, ולא כמו שחי, שנולד ואחרי כמה שבועות הוא כבר גמר התפתחות שלו, הוא מכיר את העולם ומספיק לו אינסטינקטים שלו כדי להתקיים. האדם כל הזמן צריך להתפתח, ובעיקר מדור לדור אנחנו רואים שאנחנו מאוד מאוד משתנים, כך שדור לא מבין את דור. והבעיה היא הורים וילדים, היא תמיד מדור לדור נמשכת. ואם כן, למה? אז מסביר לנו המקור העתיק שלנו, שהעניין הוא האגו של האדם. שאנחנו מתפתחים כל הזמן, והאגו הזה הוא כל הזמן מתפתח ודורש מאיתנו יותר ויותר להכיר את עצמנו, להכיר את העולם ולפתח חברה אנושית ואת עצמנו ואת התפיסה. וכך אנחנו התפתחנו באמת במשך אלפי שנים. אם אנחנו נעשה איזה גרף, התפתחות האגו שבמין האנושי בהתאם ציוויליזציות, בהתאם לעמים ולאומים, וכאן יש הרבה עוד פרטים, אבל בסך הכל, אם אנחנו פורסים את זה בציר הזמן, אז אנחנו יכולים להגיד שהכל תלוי באגו שלנו, שהוא שמתפתח, הוא מביא אותנו לשינויים חברתיים, סוציאליים, שינוי בחיי משפחה, בצורה שאנחנו חיים, איך שאנחנו, מה אנחנו דורשים מהחיים. האגו שמתפתח דוחף אותנו להתפתחות טכנולוגיה וכלכלה ותרבות וחינוך ודתות והכל. זה ממש בציר של האגו. אנחנו רואים איך שבהתאם אליו, איך אנחנו מתפתחים. ובהתאם לסוג שלו, איך שהוא מתפתח בנו, אנחנו גם כן יכולים להגיד למה הוא משפיע עלינו, שאנחנו דווקא נמשכים להתפתחות חברתית או חינוכית או עוד למיני צורות אחרות. ומסבירים לנו החכמים שהעולם שלנו שמתפתח היה מתפתח בצורה ליניארית, אחר כך בצורה אקספוננציאלית בזמן האחרון, 150 שנה האחרונות ממש כך אנחנו רואים, צורה מאוד מאוד חדה, עקומה כזאת, ופתאום עכשיו אנחנו הגענו לאיזושהי רוויה, ואנחנו, האגו שלנו כאילו נעצר. אם אנחנו יכולים לעשות כך, כזאת, אנחנו התפתחנו בצורה כזאת, מדור לדור, ופתאום הגענו למצב כזה. כאן זה הזמן, וכאן זה האגו שלנו. וכאן אנחנו נעצרנו, כי כביכול ממש, נגיד המאה ה-21, הוא אפילו לפני זה, בוא נגיד, משנות ה-60 של מאה הקודם, אנחנו כבר התחלנו להרגיש איזה מין עצירה, איזה מין כבר אפתיה ולא אכפתיות, וכבר דור הצעיר שהתחיל לגלות שככה איזושהי עייפות ולא רוצים, וייאוש נכנסה כמחלה הכי נפוצה, תופעה הכי נפוצה בעולם, וסמים וכל הדברים התחילו להתפתח.
וזה מפני שהאגו שלנו דווקא הוא הגיע לאיזה רוויה, ועכשיו הוא מקבל צורה אחרת. הוא מקבל צורת העגולה. וכאן אנחנו באמת נעצרים ולא יודעים מה לעשות. אנחנו הגענו למצב עם סימן שאלה גדול מאוד, שאנחנו רואים, אנחנו מתחילים להיות תלויים זה בזה, קשורים זה לזה, סביב כדור הארץ. אנחנו נמצאים במשבר, חינוך זה ודאי, וגם תרבות, וגם בכלל השכלה, וגם חיי משפחה, אחוז המתגרשים, הילדים לא רוצים להתחתן שלנו, ובכלל נשארים אצל אמא עד גיל 30 ו-40, ועוד ועוד תופעות. וזה ממש בעולם המודרני כתופעה בכל המדינות, ואנחנו רואים שזה לא איזה מקרה, ואפילו לא תלוי בתרבות ובחינוך, ואפילו בחברות שתמיד היה שם כאילו משפחה ומספר הילדים והכל, הכל זה התחיל להיות. אנחנו חשבנו ש7 מיליארד אנשים, אנחנו הגענו לזה. אנחנו פתאום מתחילים לראות שכל הדברים האלה מתחילים להתאזן, ואנחנו יוצאים עכשיו לאיזה רוויה. והאגו שלנו, שהיה כל הזמן דוחף אותנו לכל מיני צורות ההתפתחות, לשנות את החיים שלנו, הוא לא דוחף אותנו קדימה. הוא לא בצורה שכל הזמן היה איזשהו רצון מעורר בי, תפתח כלכלה, חברה, תרבות, חינוך, טכנולוגיה, תרצה יותר יותר. יש איזה מין עייפות באנושות, אנחנו כבר לא חושבים שלילדים שלנו יהיה יותר טוב, אנחנו לא רוצים פשוט להתקדם בכלום. אנחנו עושים ודאי, ויש עוד איזה אינרציה בזה, אבל בסך הכל אנחנו מרגישים שמשהו לא קורה בחיים כמו שזה היה קורה קודם. וכאן יש הסבר פשוט, שאנחנו הגענו בהתפתחויות הקודמות שלנו לדרגות מסוימות במין האנושי, שהתפתחנו על ידי דחף שלילי מאחורה, שכל הזמן היו לנו רצונות עוד להשיג ועוד ועוד, והרצונות האלו, אגואיסטים, היו כל הזמן מפתחים אותנו. ופתאום הרצונות האלו הם התחילו כך להתחבות. ואין בשביל מה. ומגיעים פתאום למצב, כמו שאמרתי, שהעולם נעשה עגול. תלות הדדית בכל העולם, אנחנו פתאום קשורים לכולם, באפקט הפרפר אנחנו מגלים מצד המדע שמה שקורה במקום אחד קורה גם כן ומשפיע למקומות האחרים. האנשים מעורבים זה לזה בצורה מאוד פנימית אפילו לא ברשת אינטרנט, אלא איזשהו גלים עוברים מעולם לעולם, איזשהו מצבי רוח, יחס, קורה כאן באיזשהו מדינות. אנחנו חושבים שזה דרך פייסבוק, דרך איזה טוויטר, דרך כל מיני רשתות, זה עובר ממקום למקום, אבל זה לא בדיוק רשתות. האמת שיש איזושהי נכונות פנימית, שאנחנו פתאום, מה שקרה בסקנדינביה עובר לספרד, ומשם למזרח התיכון, ושוב לאמריקה, וככה זה איזשהו, בצורה ויראלית, זה מתפשט בכל העולם, וכל העולם הוא מתחיל להיות כאיזה מערכת אחת. וכאן בדיוק אנחנו מתחילים לגלות מה שכתוב בספרים שלנו דווקא העתיקים, שהעולם נעשה אינטגרלי, העולם נעשה גלובלי, העולם נעשה, החברה האנושית היא מתקרבת לטבע הכללי, שהוא כולו עגול, כולו קשור, שכל הדומם, צומח, חי וגם חברה אנושית, בסופו של דבר צריכים להגיע בהתפתחות לעיגול, לזה שזה הכל שייך לטבע, וכל
חלקים שאנחנו ראינו אותם קודם כי לא קשורים כביכול זה לזה, בסופו של דבר עכשיו, כשאנחנו הגענו להתפתחות האגואיסטית המקסימלית, אנחנו רואים שהם כן קשורים זה לזה, תלויים זה בזה, ורק אנחנו לא מסוגלים להתמודד עם מצב שנמצא. והעולם והחברה והטבע בעצם נמצאים באיזשהו חוסר איזון. כי הטבע הכללי שעכשיו נמצא וסוגר אותנו בכל החוק הזה האינטגרלי, כאילו מזמין אותנו גם כן להיות כמוהו, קשורים זה לזה, בצורה הדדית. אנחנו בעצם מתחילים להרגיש את העולם כחדר קטן שנמצאים בו, ולא יכולים בינינו להסתדר. זה כמו נגיד במשפחה לפני הגירושין, שלא יכולים לחיות יחד. אז מה אנחנו נעשה עם עצמנו, עם כל האנושות הזאת על פני הכדור הקטן? וכאן לכן מתגלה הבעיה של החינוך קודם כל, שאנחנו לא טיפלנו בזה. אנחנו תמיד רצינו לתת לאדם בעצם מקצוע. אנחנו רצינו לתת לו אפשרות למלות את האגו שלו. לך תהיה מדען, סנדלר, לא חשוב מי, אבל תוכל להתפרנס וכך גם כן לשרת אולי לחברה, למלות שם איזשהו חלק וגם תספק לעצמך את המחיה שלך. אבל אנחנו לא בנינו את האדם, כן? כמו שכתוב בתורה, נעשה אדם, זה אנחנו אף פעם לא עשינו. וילדים שעברו חינוך, הם בכלל לא עברו חינוך. הם קיבלו השכלה ולא חינוך. ואנחנו יודעים מאיפה זה נובע, מהבתי ספר שלנו, שאנחנו את הבתי ספר האלו קיבלנו מתקופת ההתפתחות הטכנולוגית, שהיו צריכים להביא אנשי כפר, מהר מאוד ללמד אותם קרוא וכתוב, שיבינו איזשהו סרטוטים, שיבינו לעבוד עם המכונות, שאפשר לכתוב להם פתק מה לעשות ושהם יעשו במפעלים, כמו שזה היו צריכים לפני 150 שנה, וכך מהר עשו מהאיקאים עובדי מפעל. ומזה כל הבית ספר שלנו, משם זה נבנה, ועד היום זה בעצם כך, בצורה יותר מודרנית, אבל בסופו של דבר זה מה שאנחנו רוצים, לתת להם השכלה. כך מספר הידיעות, זה אתה יודע, לך לעבוד, או לך תמשיך אחרי האוניברסיטה שוב, אותו דבר. אנחנו לא בונים את האדם מהילד. אנחנו לא משתמשים בשום חוקים פסיכולוגיים כדי לבנות אותו, כדי להשפיע עליו בצורה חברתית, כדי ללמד אותו מי הוא, מה הוא, מהי החברה, איך הוא צריך להתייחס לחברה אליו. אנחנו לא מלמדים אותו חוכמת החיים. אלה ממש ידיעות, יודע, עובר בחינות ומוכן. והוא לא מוכן לחיים. ולכן החינוך שלנו, מה שאנחנו בעצם שואפים מהמקורות, הוא חינוך אחר. אנחנו קוראים לו החינוך האינטגרלי, מפני שקודם כל הוא מלמד את האדם איך להיות קשור לסביבה, ואיך לבנות לעצמו סביבה, ואיך אנחנו בונים לו את הסביבה, כדי שהוא יקבל דוגמאות הנכונות, איך להתנהג, ושהסביבה בעצמה היא תשפיע עליו בצורה כזאת שהיא תאזן אותו ותסדר אותו נכון. כי אם אנחנו לוקחים את האדם, אנחנו רואים ויודעים שסך הכל מה שיש בו זה לא הוא, אלה מתכונות שקיבל מהלידה, מהמולידים שלו, שכך איתם נולד, ואחר כך מפתח אותם על ידי הסביבה. בית, גן ילדים, בית ספר, וזאת אומרת, התכונות
הפנימיות שלו הוא קיבל מההורים, פיתח אותם על ידי הסביבה גם כן, שכך סידרו לו, וזה לא הוא. זאת אומרת, אין לו משהו, שום דבר מעצמו. אלה כך בנו אותו, ובנו אותו בצורה, מה אנחנו רואים שבסופו של דבר מאוד לא מוצלחת. ולכן אין לנו מה לשאול מהילדים האלו, כי אנחנו בעצם לא נותנים להם דוגמאות, שילדים לומדים מהדוגמאות, לא מהמילים. אנחנו לא נותנים להם דוגמאות הנכונות הטובות, לא מייצבים לידם הסביבה הנכונה. ולמרות שאנחנו כן מבינים שכל הטלוויזיה והאינטרנט וכל הדברים האלה מלאים דוגמאות הרעות והכל, ובית ספר הוא גם כן לא מביא דוגמה של חברה טובה, אבל כך אנחנו מסכימים עם זה, וילדים עד היום, לכן נמצאים בחינוך הלא טוב. חינוך, בעצם חוסר חינוך. ילד מקבל השכלה ולא חינוך. ולכן אנחנו בחינוך שלנו שאנחנו מנסים לפתח כבר שנים, אנחנו לוקחים קבוצות של הילדים ומשתדלים לעבור איתם חינוך אחר. קודם כל הלימוד הוא לא פרונטלי מול המורה, אלא בקבוצה, זה לא כיתה, זה נקרא קבוצה. כל הלימוד הוא בעיגול, שכולם רואים את כולם. ילדים עוברים הכשרות שהם מדברים כל הזמן עם המחנכים. אנחנו לוקחים אותם לכל מיני מקומות, פעם בשבוע לפחות, מפעל, שדה תעופה, לכל מיני מקומות, בנקים, כל מיני מקומות ששם כשבאה הקבוצה מקבלים אותם, מעבירים אותם דרך המקום, מסבירים להם איך שזה עובד, בשביל מה זה צריך להיות. בכל מקום בדרך כלל יש כאלו אנשים שעושים סיור, ואחר כך הם חוזרים, הם צריכים לכתוב, הם מדברים על זה, איפה היינו, מה ראינו, ואיך זה קשור לכל האנושות, האם צריך את זה, לא צריך את זה. ובקצור, כל אחד צריך לכתוב דוח. וכך משבוע לשבוע, הם פעם בשבוע עושים כזאת עבודה. אם ישנם בעיות בכיתה, אז כולם באים למשפט. ואז ילדים בוחרים לפי התור, שופט, עורך דין, סנגור, קטגור, קהל, ואז הם דנים בעצמם, האם כן, האם לא, זה בסדר או לא בסדר, למה. אחר כך מחליפים את התפקידים. אלו שהיו נאשמים, אלו שהיו... בקיצור, הכל זה עובר בצורה כזאת שילד רואה את עצמו מהצד. אנחנו מצלמים את כל ההפעלות הללו, ואחר כך הם רואים איך שהם מתנהגים, האם נכון או לא נכון. שרואים את עצמם מהצד, זה באמת נותן להם לימוד מאוד חזק ותגובה בהתאם לזה. אנחנו משתדלים שמחנכים יהיו ממש בגובה שלהם. זאת אומרת שישבו יחד איתם במעגל, ומשתדלים שיהיו נגיד 18 ילדים ושני מחנכים. אנחנו משתדלים לעשות, כמו שדיברנו, גם כן כנסים, אספות גדולות, יציאה, פיקניקים, טיולים, זה ברור. תזכיר לי עוד. הרבה דברים. משחקי חיבור. משחקי חיבור, כן, מאוד חשובים, משחקי חיבור. זה הכל אני רוצה להגיד שזה בנוסף לבית ספר הרגיל. הם באים אלינו. הם לומדים בבית ספר, ואחר צהריים באים אלינו להפעלות. ואנחנו רואים איזה תוצאות מאוד מאוד יפות. ישנם עוד הפעלות שאני באמת עכשיו... המשחקי חיבור, אולי באמת שומעים אותי טוב עם זה? שומעים אותי? כן, סליחה. 1, 2, שומעים טוב עם זה? לא, קח את זה.
לגבי משחקי חיבור, באמת אם תוכל, אחד העקרונות במתודה של משחקי חיבור זה שהילדים צריכים להגיע, כאילו השיא של המשחק זה שהילד מרגיש שאם הוא מתחבר למשתתפים האחרים במשחק, אז הם מצליחים במשימה, ואם לא, אז לא, ואז יש לו איזשהו קונפליקט כזה, כי מבפנים הוא מרגיש שהוא לא רוצה להתחבר, אבל הוא מבין שאי אפשר יהיה לממש את המשימה. יש כל מיני משחקים כאלה, שזה גם, דרך אגב, גם כשמבוגרים משחקים בזה, אז זה איזשהו דילמה כזאת שהילד עובר, ואני חושב שהוא מאוד מפנים מזה את ה... אנחנו, כשלומדים מהי חברה העתידה, מה זה מערכת האינטגרלית, גלובלית, מהי מערכת האנלוגית, שזה כמו הגוף שלנו, שכל החלקים הם קשורים וצריכים לעבוד בהרמוניה, וכך הטבע בעצם דורש בהתפתחות שלנו, באבולוציה מהחברה האנושית, ולזה אנחנו מתקדמים, רוצים או לא רוצים, אבל האנושות תצטרכנה לקבל את הצורה כזאת, שאנחנו נהיה כמו שכתוב, כמשפחה אחת. ועכשיו אנחנו רואים, לכן אנחנו מרגישים את המשבר. המשבר זה חוסר ההתאמה שלנו למה שנדרש מאיתנו, מחברה האנושית. לכן אנחנו לא מצליחים היום בכלום, ולא יכולים גם כן לגלות אפילו מה חסר לנו. אפילו במערכות שאנחנו ייצרנו אותן, כמו מערכת פיננסית, מערכת כלכלה, שזה לא בא מהטבע, אלא אנחנו ייצרנו את זה. אנחנו רואים שאנחנו אפילו לא מסוגלים היום לקבל שום החלטה. העולם מדרדר, אנחנו נכנסים לאיזה מבוי סתום, אנחנו לא יודעים מה לעשות. שפעם ראשונה בהיסטוריה אנחנו נמצאים במשבר הכללי. בכל מה שעושה אדם, הוא כאילו לא יכול להצליח ולא יודע איך לפתור את הבעיה. אז עד שאנחנו הגענו למשבר הפיננסי, אז אנחנו לא כל כך היינו דואגים לזה, אמנם שמזמן נמצאים כבר במשבר גם תרבות וחינוך והשכלה ומשפחה ועוד ועוד. אבל התשובה על זה שאנחנו צריכים לשנות את עצמנו, להיות מחוברים. ואז אנחנו נראה בעיניים אחרות את החברה האנושית, ונצליח לפתוח ולשנות מערכות שלנו, ולהגיע לאיזון עם הטבע. שכל החלקים הם צריכים להיות בהרמוניה. והחברה האנושית נראית היום בכל התמונה הכללית הזאת כמו איזה סרטן, שאוכל את הסביבה שלו ובסופו של דבר מביא את עצמו גם כן למוות. לכן אנחנו כל כך דואגים לחינוך ילדים, שלפחות אם לא הגדולים, שלגדולים קשה מאוד להגיע, אבל לילדים אנחנו כן יכולים בכל זאת להגיע, וזה בידינו, ונקווה שאנחנו נוכל ממש לממש את זה בבתי ספר ובחוגים למיניהם, וכך לראות את הילדים שלנו מאושרים. אני לא זוכר פתאום... אני חושב שדרך אגב לימור, את היית רוצה שנתייחס עכשיו לאיזשהו נקודה נוספת, או שנעבור, אני חושב, דווקא לשאלות ותשובות, ודרך השאלות יוכלו לצוף דברים נוספים, ואם תרצי להוסיף משהו, אז תקבלי מיקרופון ותוסיפי. אז שוב, אני חוזר, כל מי שרוצה לשאול מוזמן, נשמח לשמוע כמה שיותר שאלות. גם מי שצופה בנו מהבית, מי שכאן יש לו שאלה, אנא מכם להרים את היד שאני אראה איפה, כי צריך להגיע מיקרופון, אם אפשר לפה לשורה השנייה, מיקרופון. כן, תשאירו את היד באוויר כדי שהסדרן יוכל להגיע אליכם. גם דרך אגב, שאנחנו מטפלים כך בילדים, אז אנחנו ודאי שמשפיעים על ההורים, כי ילד שבא הביתה וצריך לעשות את גם כן איזה שיעורים שלנו, והוא משפיע על ההורים בקיצור, על כל הבני בית. אנחנו רואים עד כמה שזה מגיע להשפעה טובה לסביבה, דרך הילדים. וגם כן בבית ספר אנחנו רואים תגובה מהמורים. ילדים דרך אגב מצליחים מאוד. השנה בני 13, 8 בני 13 מהכיתות שלנו נכנסו לאוניברסיטה והתחילו ללמוד בהשכלה הגבוהה. וזה דבר
פשוט אצלם, כי הם מתוך ההתקשרות ביניהם, הם סופגים הרבה יותר חומר, הם נעשים יותר חכמים, הם לא לומדים בהתנגדות, אלא בהתחברות, ופתאום זה פותח לאדם איזו יכולת ספיגה חדשה. כן. כן, בבקשה, גברתי. השאלה שלי, אנחנו חונכנו בעיקר בנושא של תחרות. תחרות במבחנים, תחרות, לאורך כל הדרך. האם אתם ויתרתם על הנושא הזה של תחרות בקבוצה שלכם? אצלנו תחרות מי יותר עוזר לשני. זה התחרות. אבל הוא מקבל על זה פרסים ומכבדים אותו, ובאמת כן. וזה שינוי עצום. כן, אבל תחרות נשארת. בכלל, אדם לא מקבל שום דיכוי. אין עונשים, אין אפילו משפט שעושה משהו לא טוב, זה בשבילנו דווקא מקרה הטוב. אז כולם לומדים, דווקא מתנפלים על זה כדי ללמוד. הפכתם את הנושא של תחרות, אני המשיג, לאני... אנחנו. כי כל ההפעלות שלהם, הם רואים שאדם לבד לא משיג כלום. אנחנו משתדלים כל הזמן ללמד אותם שרק על ידי חיבורים אחרים אתה יכול להשיג הכל. ובתחרות אתה יוצא כל הזמן בלחץ, בפחד, באוכל את עצמך. נכון. תודה רבה. כן. כן, עוד שאלות בבקשה. מי שיש כאן, מרים את היד. כן, את המיקרופון לכאן. אתם רואים פה באמצע? כן, תשאירי את היד בבקשה באוויר, כי אחרת המיקרופון לא ידע לאן להגיע. אני מזכיר בינתיים לצופים בבית, אתם מוזמנים גם לשאול שאלות, כנסו לאתר שלנו, kab.co.il, ותשלחו אלינו את השאלות, נשמח לשלב אותם כאן. אני אודה לך אם תקומי כדי שהצלם יוכל לכוון את המצלמה ויראו אותך וישמעו אותך. תודה. בבקשה. ערב טוב, שמי אורלי מקבוצת הפעולה. אני רציתי לשאול אותך, כבוד הרב, אחת התופעות שמאוד מאוד נפוצות ואומרים אפילו שזו המחלה של העשור האחרון או העשורים האחרונים, זה תופעת האנורקסיה. המון בנות סובלות ממחלה שבעצם זה ארץ עצמי, זה אותו דבר כמו אלכוהוליזם, סמים, אנחנו יודעים שזה אחת התופעות גם של הסביבה שמשפיעה, אבל מעבר לזה, אם אתה תוכל להרחיב את הדיבור לגבי אותן משפחות שמתמודדות עם המחלה הזאת, מהו בעצם השורש שמניע את אותן בנות, שזה משהו פנימי עמוק יותר מעבר לחיקוי של כל המדיה שמציגה כל מיני תופעות שהן רוצות להיות כמוהן. אני מניחה שיש לזה איזשהו ביטוי שהוא הרבה יותר עמוק, ואם תוכל קצת להרחיב את הנושא וגם לתת אולי הצעה לאותן משפחות שמתמודדות עם הבעיה. תודה. זה לא מופיע בשורש שלנו, שאפשר להגיד שאנחנו הגענו לאיזשהו מצב באגו שלנו, נגיד, כאן, והבעיה הזאת היא באה מהשורש הפנימי, מתוך הרשימות, מה שנקרא, שהגן שלנו כך מתפתח ומגיע לאיזו מוטציה מסוימת או משהו. אין דבר כזה, אלא זה רק לחץ החברתי. ואם אנחנו מסדרים סביבה ילדים, בנות דווקא, סביבה אחרת, אנחנו לא מרגישים בעיה הזאת. אני בכלל טיפלתי עשרות שנים באנשים, ואני בטוח שזה הכל רק אופנה, לא יותר. המשפחות שמתמודדות עם הבעיה, איך הן יכולות לתת אותה? אנחנו לא יכולים לתת פתרון למשפחה ולילדה שנמצאת באיזה מסגרת ששם הלחץ החברתי מחייב אותה, והיא כל הזמן דואגת לגרמים שלה, כמה שהיא עולה או יורדת, וכל הבעיות סביב זה. אנחנו צריכים, אדם הוא תוצאה מהסביבה, זה ברור לנו, ולכן אנחנו צריכים לדאוג לא לאדם עצמו אלא לסביבה. היא תחליף סביבה, פתאום הכל תשתנה, בפרט בגיל כזה. אני בטוח שאם אפילו לאיזה כמה שבועות אנחנו נוציא אותה לאיזושהי סביבה אחרת, נרגיש שינוי דרסטי בהתאם לסביבה. אז אני הייתי במקרים כאלו ממש מנתק אותה מהמקום איפה שהיא. לאיזה סביבה זה נניח יכול להיות מומלץ? כל סביבה, איפה שדווקא המטרה הזאת להיות כמה שיותר רזה, זה מכובד. כל סביבה אחרת. אני לא חושב שאצל בנות שלנו, נגיד, שנמצאות בחוגים שלנו,
לא ראיתי. ודאי שהן שומרות, וודאי ששומעות גם כן. אנחנו לא מנותקים מהקהל, מהחיים, אבל בטוח שזה לא נמצא, לא נתקלתי בזה. הכל, בעצם לכל דבר גורם הוא הסביבה. ואנחנו צריכים לכן לדאוג לא לאדם עצמו. אם יש לנו איזושהי בעיה, הסביבה. ועוד רציתי להוסיף, מה שכן מאוד משפיע על הגיל הרך, זה המחנכים או מחנכות. אם נגיד יש לי ילדים בגיל 10 ואני מביא להם לקבוצה, לא לכיתה, נגיד לקבוצה שאנחנו רוצים לחנך אותם, כמה ילדים טובים בגיל 12-13 זה יותר טוב מכל דבר אחר. הם מתחילים להסתכל עליהם, הם לומדים מהם, זה אנחנו מאוד ככה בהרבה מקרים משתמשים בזה. מביאים ילדים יותר גדולים והם נותנים דוגמאות והם מסדרים אותם ואין בזה שום בעיה. אלא הם מסתכלים כמו על משהו שמעניין, אצלם זה רעות. כן? ולילדים קצת יותר גדולים מהם, בשבילם זה ממש אל. וכדאי בזה להשתמש. יש הרבה כאלו אמצעים שאנחנו רואים עד כמה שזה מיד משנה את הרוח בקבוצה, ואנחנו על ידי זה יכולים ממש לכוון אותם לכל דבר. אז אם נגיד לאותם הבנות או לקבוצת בנות להביא כמה יותר גדולות, שלא יהיה להם את הבעיה הזאת ויהיו מאוזנות עם כל הבעיות, זה מיד יאזן את הקבוצה. רציתי להוסיף לגבי המתודה הזו של בוגר הונך צעיר, שזה עובד דו-כיווני. אני יודע מהילדים שלי שאם הבן שלי הבוגר הוא ניגש לקבוצה של צעירים, אז הוא מתכונן בבית, אני זוכר, הוא ישב, למד, הכין מצגת, התאמן, מה הוא יגיד להם, הוא הלך לבקר קבוצה צעירה יותר. כן. אז זה ממש משדרג גם את הגדול וגם את הקטן, זה כאילו ווין ווין. כן, השאלה הבאה, בבקשה, לשם את המיקרופון, כן? אם תוכל להחזיק את היד שהוא... תודה. אם תוכל גם לקום, המצלמה תוכל להתכוונן אליך ויראו. ערב טוב. השאלה שלי בעניין העולם הרגשי של הילדים. דיברנו על החרדה ועל הבעיות קשב וריכוז, ילדים שהם ביישנים מדי או ילדים שהם אלימים. איך זה מקבל התייחסות על ידי המחנכים ועל ידי השיטה? תודה. תראה, אנחנו, חבל שאני לא הבאתי עוד כמה מחנכים ממש שנמצאים, כדאי אולי מי שמתעניין בזה יכול בוודאי לבקר אצלנו ולראות. הקבוצה, שוב אני אומר, היא נותנת לילד ביטחון כל כך גדול. הם אחרי בית ספר באים אלינו. למרכז שלהם אחר הצהריים, ושם הם אוכלים ועוברים כל מיני הפעלות. אנחנו לא לומדים, הם לא לומדים שם. הם רק מקבלים את ההפעלות חברתיות. במחרת הם באים לבית ספר. הם באים לבית ספר בצורה די בטוחה, כי הם יודעים שלאותו בית ספר באים עוד 30-40 ילדים מהקבוצה שלהם, וגם בבית ספר יודעים. ולכן אין להם את הפחדים האלה, חרדות, הם לא מפחדים שירביצו אותם, שיעשו איתם משהו, כי זה בכל זאת, הם מרגישים את עצמם כקבוצה. והביטחון הזה הוא מאוד משפיע על הילד. אנחנו, אפשר להגיד, לא רואים בהם, הם לא ביישנים, הם מאוזנים, באמת, הם יכולים להופיע לפני כולם, אין להם הרגשת איזה פחד, חרדה, אני לא מזהה בהם, הם יכולים לקום ולשיר אם מבקשים מהם, ממש כך. הדוגמה ההדדית שהם מקבלים אחד משני, זה פשוט פותח אותם. כן. וההיפראקטיביות ובעיות קשב וריכוז זה משהו שהוא גם נפטר כשהילד מרגיש שהוא חלק מקבוצה? כן ולא, תלוי באיזה גבולות. היפראקטיביות ובעיות קשב וריכוז, אני חושב שיחסית זה עובר.
אבל היפראקטיביות ממש עצמה, יש ילדים שהם לא מסוגלים, ממש לא מסוגלים, זה אני ראיתי, ואפילו חברה וכולם יושבים, זה פשוט, כן. ושאלה נוספת, מה האפשרות של ליצור בית ספר או מרכז חינוך ממש שהוא מבוסס על השיטה? תראה, אנחנו עושים את זה בכמה שאפשר עם הילדים שלנו, כי אנחנו, בכל זה ילדים שלנו, אין לנו זכות לקחת ילדים ולעשות מהם מה שבא לנו. אלה ילדים שלנו, אנחנו כן כך מארגנים, וזה כבר שנים שהם בצורה כזאת עוברים טיפול שלנו, טיפול מושלם, כן, זה נקרא מלם, כן. טיפול משלים. טיפול משלים. הוא גם מושלם, אבל הוא משלים אחרי אני חושב שמושלם. לאט לאט זה יהיה. אנחנו רוצים בזה להראות דוגמה, אנחנו בעצם מייצרים על ידי זה ערכות חינוך, ספרים, אנחנו לומדים מזה ומיישמים, כי מה שכתוב בספרים, רוב הספרים שלנו זה ספרי הקבלה, ויחד עם זה פסיכולוגיה, שגם אלו וגם אלו הם משלימים זה את זה, כי קבלה גם כן מדברת על נשמת האדם, על פנימיות האדם. ולכן כשאנחנו לוקחים משם דברים האלה בצורה רציונלית, לא מיסטיקה ולא איזה משהו שנראה לנו, אלא בצורה בטוחה, ועובדים כמו עם גברת לימור ועוד אנשים שבאים, ואתם יכולים לראות אחר כך את זה בספרים, שזה נכתב ממש עם הפסיכולוגים, רובם עם השכלה גבוהה. אז יוצא שאנחנו בודקים את כל ההפעלות הללו, רושמים, מיישמים אותם, ואז ממליצים. אפשר להגיד רק דבר אחד, שנגיד היום ממש במקרה שלחתי ממש קובץ המלצות שלנו לאום, לפי הבקשה שלהם. אנחנו רשומים שם כיועצים, הארגון שלנו. יש לנו עבודה עם יונסקו, עכשיו יוצא ספר משותף דרך היונסקו על חינוך. אנחנו נמצאים בכמה ארגונים כאלה בינלאומיים. בעצמי הופעתי באום, אני בקיץ כנראה ששוב אצטרך שם להיות, בענייני החינוך. בענייני החינוך בכלל נפתחות כל הדלתות. העולם מבין שאין לו מה לעשות, שהמצב נורא. ועם ארגונים כאלה גדולים, ששם בדרך כלל לא כל כך אוהבים שבאים ככה אנשים וזרים, ובפרט ישראל, הם מקבלים אותנו בצורה מאוד יפה. כי אנחנו כבר, עם עובדות בשטח אי אפשר להתווכח. כן, בבקשה. כן, כאן בבקשה. מיקרופון לשורה הראשונה. בבקשה. תצמידי רק את המיקרופון, תודה. אני רוצה לשאול אותך על פחד. נראה לי שהכוח הכי חזק כרגע בעולם זה פחד. נראה לי שזה מה שמתניע אותנו, זה מה שמפעיל אותנו, ואני רוצה לדעת איך אנחנו בצורה גלובלית מתמודדים עם זה. אני מרגישה את זה מאוד חזק פה במזרח התיכון, שזה מה שמנהל אותנו. אנחנו עם הפלסטינים, אנחנו זה עם זה ברחוב, אנחנו בכבישים, אנחנו בחנויות, בכל מקום. אני מרגישה את זה מאוד חזק. והאם אתה מוכן לדבר על זה? תודה. באמת ההרגשה הזאת של חוסר איזון, פחד, חוסר הבנה מה קורה מהיום למחר, היא יותר ויותר מורגשת בעולם, ואם ראיתי מדינות יחסית מאוזנות ורגועות מלפני 10-15 שנה שהופעתי שם עם הרצאות, אז היום אני שמבקר שם אני רואה עד כמה שיש שינויים לכיוון זה, כן, חוסר ביטחון
הוא יותר ויותר מורגש בכל אדם ואדם, ואפילו אנשים שבזמן האחרון המשבר הזה הוא הפך, אפילו עשירים הפכו להיות לאיזה אנשים לא בטוחים, וזה ברור. זאת תופעה פסיכולוגית. בעצם אדם יכול להיות שאין לו מה לאבד בחיים, ודווקא הוא אז מאושר, ודווקא אז הוא מרגיש את עצמו חופשי. הכל תלוי בהשפעת הסביבה. אם הסביבה מספקת לאדם ביטחון, שזה נקרא אצלנו ערבות הדדית. אם אני יודע שמסביבי נמצאים אנשים שהם ידאגו לי, מה שלא יקרה לי, אז אני לא יכול להרגיש פחד וזה חרדה. בבן אדם יש כ-800 סוגי פחדים וחרדות, וכל זה אפשר לנטרל על ידי השפעת הסביבה. אם הוא מרגיש שהוא נמצא עקוף בחום של כמה אנשים, זה כמו תינוק שנמצא בידיים של אמא. הוא מרגיש את עצמו שהוא לא דואג, רגוע ופשוט כך אנחנו צריכים להרגיש. זה הכל תלוי בסביבה. וגם כן זה לא עניין אנחנו עם השכנים שלנו ובכלל העולם, ועכשיו אנחנו מתקדמים מאוד לקראת התופעות האקולוגיות למיניהם, מה שקוראים ויקראו. אנחנו צריכים להבין שמחשבה שלנו היא דבר מאוד חשוב, היא כוח מאוד חזק. זה שדה הכי חשוב, הכי גדול, הכי עוצמתי מכל ההשפעות האחרות. זה נשק העתידי, כמו שרוצים להגיד. אני רוצה להגיד שזה לא נשק, זה הביטחון העתידי, זה דווקא הכוח הטוב יכול להיות, לא הרע. תמיד חושבים על הרע. אז אם אנחנו נתארגן סביבנו, זה דווקא שייך לישראל, ומה שאת אמרת, ישראל עם השכנים. אם אנחנו נתאחד בינינו, אף אחד לא יכול להזיק לנו. יהיה לנו כוח לפי הטבע. כי אם אנחנו נמצאים בטבע אינטגרלי, ואם אנחנו מתאימים לטבע, כבר אנחנו לא יכולים להיות, אף אחד לא יוכל להתקיף אותנו. יש כאן, קשה לי להעביר את האדם שנמצא באיזון עם הטבע הסובב, הוא לא, קודם כל הוא בעצמו בטוח, הוא בעצמו מאושר, הוא מקבל מהטבע הרגשה שהוא נמצא איתו בהרמוניה, ומקבל כוחות הטבע כאלו, והרגשה הפנימית שאף אחד לא יכול להזיק לו. אנחנו קוראים לזה תופעת הערבות ההדדית. אם חברה יכולה להגיע למצב של חיבור הפנימי, אין כלפיה שום כוח שיכול לבוא ולהתמודד ולהתקיף ולשבור. זה כמו שהיה לנו בעבר, שהיינו לפני חורבן בית המקדש, ואהבת לרעך כמוך, אז היינו חיים בצורה שברגע שהתחלנו לרדת מזה וליפול מהרמת כל ישראל חברים, אז מיד התחלנו לקבל את הבעיות ומלחמות בכל הגבולות שלנו. כך זה עד היום הזה, והיום אנחנו צריכים לחזור לאותו המצב. ולא רק אנחנו, אלא גם כן לראות אור לגויים ולהראות לכל העולם שזו הדרך. וסיום של ההתפתחות שלנו חייבת להיות בזה שאנחנו כולנו, כל האנושות תצטרכנו להתחבר. ולהתחבר ממש לגוף אחד, לדמות האדם. והטבע הגלובלי, האינטגרלי שעכשיו מתגלה, בעצם מראה לנו את הצורה העתידה שאנחנו צריכים לקבל. שאם אנחנו לא נתחיל להתקרב, אנחנו פשוט
רק דרך הצרות, בכל זאת נגיע לזה, אבל דרך הצרות. ולכן אנחנו צריכים לראות כל הדברים האלה שקורים היום בעולם, שבצורה הצרות האלו שאנחנו היום רואים שאירופה עוברת, רוצים להתחבר יותר, לא יכולים, כן להתחלק, כן להתחבר בחזרה וכן הלאה, ואותו דבר בכל היתר מדינות. זה בסך הכל, אנחנו נמצאים, כמו שכאן ציירתי, שאנחנו הגענו לחוסר איזון עם הטבע הגלובלי, שאנחנו גדלנו באגו שלנו, ועכשיו האגו הזה הוא מתחיל להתעגל, ואנחנו סגרנו את עצמנו סביב כדור הארץ. אנחנו צריכים לחנך גם את הדור הצעיר וגם את עצמנו לזה שאין ברירה. אנחנו לא אינטרנט ולא איזשהו קווי תקשורת האחרים שיחברו אותנו. אנחנו צריכים להרגיש את עצמנו, כולנו מחוברים. ובאמת, הכוחות האלה שדוחפים אותנו לזה, זה נקרא משבר. המשבר זה חוסר ההתאמה שלנו להיות מקושרים בצורה הנכונה. על זה יש מלא מחקרים ודוגמאות מהמדענים ומכולם. יש לנו בזה אוסף גדול מאוד של המחקרים. אז לפחות זה שאנחנו מיישמים את הדברים האלה על ילדים לפחות, זה באמת מראה לנו עד כמה שזה נכון. ואם אנחנו נדבר על הגדולים, אז זה בסך הכל תלוי בכלי תקשורת, בסביבה. שאם אנחנו נארגן סביבה בשבילנו, שהיא תשפיע עלינו בצורה הנכונה, דרך כלי תקשורת, דרך כל מיני... נגיד, אני הייתי בספרד לפני... באוגוסט, לפני חצי שנה. ושם בספרד לצעירים מגיל 25 עד 40 יש להם 46% אבטלה. 40 כבר 48. הם גמרו אוניברסיטאות בכל אירופה, הם חוזרים הביתה, רוצים להיכנס לעבודה, להתחתן, להתחיל לחיות. משפחות, הם לא מסוגלים. ואז, שהזמינו אותי, אז אמרתי מה שאני חושב. שכל אותם המובטלים, שבכל זאת ממשלה חייבת לתת להם איזשהו סכום, איזשהו כסף, כן? אל תקרא לזה מלגה. תכניס אותם שוב ללמוד. תראה להם מה זה נקרא העולם הגלובלי. מה סיבת המשבר? שזה חוסר שלנו, חוסר התאמה שלנו לעולם העגול. שאנחנו צריכים להיות עגולים, שאנחנו צריכים להיות בהרמוניה בינינו ועם הטבע, ועוד לא מסוגלים. אנחנו נעביר להם קורס, אם יש לנו קורס כזה, נעביר להם קורס. אתם תקבלו במקום אנשים שיוצאים במהומות ועושים שם מהפכות וכל מיני בעיות בחברה, כי אין להם מה לעשות, הם ממש... בן אדם שיוצא, שמובטל, שלא עובד כמה שנים, הוא אחר כך לא יכול לחזור לעבוד. יש איזשהו שינוי בתוך האדם, שהוא כבר זהו, הוא כבר אבוד, הוא כבר לא אדם. הוא לא יכול לייצר, לחשוב, זה מונע ממנו להתפתח, להתאים את עצמו לעבודה. וכאן דווקא אנחנו צריכים לכל המובטלים, ועכשיו זה יהיו מאות מיליונים מובטלים בכל העולם, כי אנחנו גומרים עם ההתפתחות הקודמת. אנחנו לא נייצר סתם דברים. כל המשבר הזה הוא מביא אותנו למצב שאנחנו נחיה בצורה רציונלית, שאנחנו נחיה רק במה שאנחנו צריכים לחיות, בצורה נורמלית לכל אחד, אבל לא ככה באובר. ואז אנחנו צריכים את אותם מובטלים, את אותם האנשים, להכניס אותם ללימוד. מה זה עולם החדש? שהם יראו איך נכון להתייחס לזה, אחרת אנחנו נראה עולם מלא מהפכות
לא אביב הערבי, זה יהיה ממש משהו נורא. אני דיברתי על זה נגיד אז בספרד, בכלל דיברתי על זה הרבה פעמים בכל מיני מקומות. ועכשיו יש לנו דווקא הזמנה מהמחלקת הפיננסית שלהם. יכול להיות שבכל זאת נמשיך וניישם משהו. אנחנו נמצאים לקראת שינוי גדול בחינוך. הפתרון הוא חינוך, גם לגדולים גם לקטנים. והמשבר לא יעבור עד שאנחנו לא נבנה האדם החדש. שיהיה אדם בהתאם למשבר הזה, שיהיה גם כן אינטגרלי. שיתייחס לכל העולם בצורה אחרת. ואז בחיים שלו שיארגן את האיזון. ואז אני לא חושב שיהיה מקום לפחדים, חרדות, כמו ששאלת, וגם אנחנו צריכים להבין שכל הבעיות שלנו, כששואלים אותי גם כן בכל מיני מקומות שבעולם, איך אני מתייחס לשלום, לחיבור עם השכנינו, הערבים וכן הלאה, אני אומר, אני מוכן לפתוח כל הגבולות. רק קודם אנחנו צריכים לחנך זה את זה, כן? ואת עצמנו. אם אנחנו נחנך את עצמנו לחיות טוב, בשביל מה גבולות? זאת אומרת, חינוך הוא באמת פותר את כל הבעיות. ובעיה שלנו שסוף סוף צריכים אנחנו להוסיף חינוך להשכלה. כן. כן, שם שאלה. ערב טוב. המצב שהרב מתאר, גם של החינוך, גם של האנושות, נשמע עגום מאוד. כשאני הייתי ילדה בבית ספר, לימדו אותי שכשיש לנו בעיה עם שברים, צריכים למצוא קודם מכנה משותף. איך בתוך עולם של אנשים כל כך אינדיבידואליים, כל כך שסועים, כל כך מפורדים, אנחנו מביאים לאיזו נקודת התחלה אחת שנקרא לה מכנה משותף, שמשם אנחנו מתחילים לתקן בעצם את כל המערכת הזו. תודה. סליחה שאני אגיד לך, אבל אנחנו אנשים כבר מבוגרים. אני לא רואה כל כך במשקפיים, אבל נראה לי כן, נגיד. אנחנו כבר יודעים את החיים, בוא נגיד כך, כן? ואנחנו יודעים שנגיד במשפחה, ישנם כל מיני מצבים, כן? לפעמים לא כל כך שמבינים ומסכימים זה עם זה. אבל ישנם ילדים, משק בית, קרובים, יש משהו שזה משותף בינינו. ולכן, למרות שאני יודע, אני נגיד נשוי 42 שנה, נדמה לי. ואנחנו יודעים עם אשתי שיש דברים שאנחנו לא נוגעים בהם. ויש דברים שאנחנו כן יכולים לפעמים לדבר בעדינות, וישנם דברים ששם אנחנו פתוחים לגמרי. כאלו, את יודעת, במערכת יחסים זה ככה קורה. מה שאומר לנו חינוך האינטגרלי, כל אחד נמצא כשונה מהשני. כל אחד נמצא דתות, אמונות, כל מיני היסטוריה שלנו, שנאה קודמת, הנוכחית, תחייה, האגו שלנו בכלל, שהוא דוחה כל אחד מאחרים. אני תמיד רואה את האחרים פחותים יותר, מטומטמים, לא יודע, לא יפים, ביקורת כל הזמן. זה הטבע שלנו, שלי כך אומר בי. אין מה לעשות. אנחנו צריכים לחנך רק דבר אחד. ישנה מטריה. כמו במשפחה, אנחנו חייבים להיות קשורים יחד מעל כל ההבדלים. ובפנים כן, אנחנו צריכים ללמד אותם
את הילדים גם כן אנחנו כך מלמדים. אתה לא אוהב את זה ולא אוהב את זה ולא אוהב את זה, נכון. והוא לא אוהב בך זה וזה וזה, נכון. אבל אתם חברים. זה שאתה לא אוהב בו וזה מה שהוא לא אוהב בך, אתם לא יכולים לשנות. בואו נדבר על זה, איפה אתם מתחברים. בואו נגדיל את הנקודה הזאת, נעלה אותה מעל כל הפערים. מעל כל הפערים. ואנחנו נהיה בשתי נקודות האלו יחד, לא נסגור עיניים. אני לא אוהב את הדברים האלה, ואני בכל זאת אוהב אותך, או אותך. רק בצורה כזאת, אחרת ודאי רגע, לאהוב את השני, אני יכול רק בתנאי שהוא בדיוק כמוני. כי אני אוהב את עצמי. בבקשה. שאלה הבאה. רגע, לא, אתה ותיק. איפה פה היו ידיים? ראיתי פה, כן, בבקשה. האדון פה עם החולצה הכתומה, רק תחזיק את היד באוויר, כי המיקרופון צריך להגיע לך מהצד. כן, בבקשה. שלום, שמי הדר מבנימינה, ואני שואל את השאלה ממקום של בלבול, אני מודה בכך. בלבול פנימי. אני בא מעולם פשוט שבו חינכו אותנו, ואני חינכתי הלאה לדברים של טוב ורע, שחור ולבן. הדברים לכאורה היו פשוטים. בעולם של היום הדברים הרבה יותר מורכבים, מניפת הצבעים היא כבר לא נגמרת רק בשחור ולבן, ברוך השם הרבה מאוד צבעים וגוונים. יתרה מזאת, עולם שהולך לקראת התפוצצות אוכלוסין, המדע רץ קדימה בצורה מטורפת, ואני כולי איש עובד אדמה במקום היותר פשוט של החיים. מובילים אותנו לאן? למאדים. כלומר, לאן אני בכלל לוקח את החינוך של ילדיי או נכדיי אחריהם? לאן לחנך אותם? כי לי נגמרו התשובות. אנחנו, משך ההיסטוריה שלנו, אפילו אם ניקח רק את היקום שלנו, מתפתחים כל הזמן. ממפץ הגדול, מאנרגיה קטנה מאוד שהתפוצצה, ומזה נוצר כל החומר. וכל החומר הזה הוא מגיע להתרבות. מאותו הניצוץ של האור העליון או האנרגיה העליונה. וכל ההתפתחות של היקום, במשך 15 מיליארד שנה, זה שאיך חומר הזה נאסף ונעשה יותר ויותר מורכב. עד שנעשה מורכב עד כדי כך שעל פני כדור הארץ התחילו מהדומם להתפתח צומח. מה ההבדל בין דומם לצומח? התפתחות הפנימית שנקרא חיים. ספיגה ופליטה. וזאת אומרת שיש כבר איזה מין תוכנית הפנימית איך להתפתח. האגו בפנים של האנרגיה הזאת, האגו גודל, הרצון גודל, ואז על פני זה מקבלים צורות חדשות, את היצורים האלו. ואחר כך מצומח לחי, עד כדי כך שהוא כבר זז, לא מספיק לו להיות מקבל מהדומם מה שצריך, וכן הלאה, ואחר כך אדם. ובאדם, שוב, כמו שאנחנו אמרנו, כל הזמן אנחנו מתפתחים. ההתפתחות שלנו עכשיו היא הגיעה לצורה מאוד מיוחדת. אנחנו התפתחנו בצורה אינסטינקטיבית. אנחנו לא ידענו איך להתפתח. אנחנו החלפנו כל מיני צורות החיים, אינפורמציות, מה שנקרא עבדות, חירות יחסית, יותר ויותר, דמוקרטיות, קפיטליזם וכן הלאה. לא חשוב, אבל תמיד אנחנו לא ידענו איך להתפתח, אלא משהו היה בנו שדוחף להתפתח, וכך התפתחנו, כן? לא, אף אחד לא בחר, וחברה, אנחנו לא התאספנו והחלטנו, עכשיו אנחנו מתפתחים ככה, עכשיו ככה, לא. אלה, הטבע דוחף אותנו, ולא היו לנו שאלות. אתה אומר נכון, האדם היה חי, והיה בצורה טבעית היה הכל מתגלגל.
אנחנו הגענו עכשיו להתפתחות מיוחדת שהיא נקראת אדם. עד היום אנחנו לא בני אדם. עד היום לפי באמת ההתפתחות שלנו אנחנו חיות. כי התפתחנו על ידי איזשהו כוח הפנימי שהיה דוחף אותנו. ככה, להמשיך את החיים, להמשיך את החיים. אם תשאל בן אדם, הוא לא יודע איך הוא חי. חי, כולם חיים, אני חי. ככה זה נהוג, ככה אני חי. היום פעם ראשונה אנחנו נמצאים במצב שאנחנו צריכים להקל מי אנחנו ולאן אנחנו צריכים הלאה להתפתח. אנחנו נמצאים לכן לפני המשבר הכללי. בכל מה שהאנושות עושה עד כה, עסקה עד כה, אנחנו נמצאים במצב שנעצרנו כבר עשרות שנים, אבל זה ככה תהליך אקומולטיבי המצטבר, והגענו למצב שזהו. מה לעשות הלאה, אף אחד לא יודע. אתה רואה, G8, G20, כל המנהיגים האלה מתאספים, לא יודעים מה להחליט. אף אחד לא יודע מה יהיה. למה? כי פעם ראשונה אנחנו נמצאים, למה עשיתי כאן סימן שאלה? כן? כי אנחנו באמת כאן צריכים לענות על השאלה, לאן, מי אנחנו, מה צריך להיות. אנחנו צריכים עכשיו ללמוד את הטבע, פשוט הטבע, ולדעת שכל החיים שלנו זה תלוי באיזון עם הטבע. ואנחנו יצאנו מהאיזון לגמרי. עם האקולוגיה זה בכלל איזה בעיה, ועם כל מיני יתר הדברים. ללמוד מהטבע, התחכמות אחרי הטבע, זה בעצם ההתפתחות שלנו. ולכן כאן אנחנו נמצאים לפני לבנות האדם, מודעות שלו. מה אנחנו צריכים לעשות עם עצמנו? פעם ראשונה, ההיסטוריה וההתפתחות שלנו שואלת אותנו מה לעשות. ועל זה כותבים כבר הרבה מדענים, הדבר הזה כבר די מורגש בעולם, שאנחנו צריכים למצוא את הפרדיגמה החדשה, תפיסה, הסתכלות, כי העולם כבר לא יתקדם הלאה בלי שאנחנו בעצמנו נתחיל לשנות את עצמנו. כאילו כל הזמן הטבע היה דוחף אותנו והיינו מתפתחים. ועכשיו לא. עכשיו, בלי שאני מחליט מה צריך להיות, מי אני צריך להיות, אני לא אתפתח. זאת אומרת, אני צריך עכשיו להוסיף מלהתפתחות שלי המרכיב המיוחד הזה שנקרא מודעות, הסכמה, רצון. לכן אנחנו כשמדברים על חינוך, זה לא סתם חינוך, שיהיה לילדים שלנו יותר טוב, שיצליחו קצת יותר טוב. אלא בלי זה אנחנו לא נראה עולם החדש. אנחנו נראה הידרדרות, המשבר הזה הוא לא יעבור. זה כתוב גם כן בכתבי הקבלה, זה כתוב, המקובלים האחרונים אפילו, במאה ה-20, המורה שלי, זה כתוב ממש שחור גבי לבן, מה יקרה, ובאמת זה ככה קורה. כשהתחלתי ללמוד אצלו לפני, בשנות ה-70, כן? אני לא האמנתי שזה יקרה, ששמעתי את זה ממנו. כי היה הכל היה ככה פורח. הייתי בן 30, ובאמת אנחנו רואים שבדיוק זה ככה קורה. אז אנחנו נמצאים, רק צריכים להבין, משבר דרך אגב, מילת משבר זה לידה. זה התרגום שלו. זה לידה חדשה. זה התפתחות החדשה, פתיחה. זה כמו שבלידה נפתח ומקור והילד נולד, כך זה גם כן, אנחנו נמצאים עכשיו במעבר. אז יש צירי ילידה, יש צרות, יש בעיות, נכון, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, נלחצים, והטבע מבחוץ לוחץ עלינו, אבל בסופו של דבר כך זה קורה. ובדיוק כתוב כאלו מילים בזוהר על זה שפשוט לא חשבתי שאני אראה את זה כך בחיים.
וזה בדיוק כתוב בספרי הקבלה שמ-1995 והלאה, האנושות תגיע למצב שהיא תצטרך להכיר את הדרך התפתחות שלה הלאה, כי כל ההתקדמות נוספת מעל מה שאנחנו עשינו עד כה, זה רק בתוספת מודעות האדם. וזה קודם כל חינוך. ואין פה עוד בעיות קשות. אלא אם אני נמצא במועצת חכמי העולם, יש כזה ארגון, אז כבר לפני 7-8 שנים נתתי שם הרצאה בארוסה. אז קיבלו את זה. סך הכל מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים לשנות את הכלי תקשורת, נגיד. הסביבה, לא יותר מזה. זה דברים לא קשים. אם אנחנו בונים סביבה שהיא תשפיע עלינו כל פעם רק את ההשפעה הזאת האינטגרלית, שאנחנו קשורים, שאנחנו צריכים כך להשתנות, כך להיות, כאלו וכאלו. אם אנחנו נקבל דוגמה מהגוף שלנו, שהכל תלוי באיזון. הגברת שאלה אותי, אני כזאת והיא כזאת והוא כזה, ואיך אנחנו יכולים להיות יחד. הלב שלנו עובד בצורה כזאת, הריאות בצורה כזאת, הכליות, הכל עובד בצורה אחרת לגמרי. כן, כמו במכונה, כל החלקים עובדים, אבל ביחד עובדים באיזון, בהרמוניה. התוכנית הזאת הכללית, זה מה שאנחנו צריכים ללמוד איך לבצע בינינו. ואז כל אחד נשאר כמו שהוא, דווקא חופשי. הוא לא מרגיש מעצמו לחץ. אנחנו דווקא אז מתחילים לקבל אפשרות לממש את עצמנו כל אחד. רק אם אנחנו פועלים למקור אחד, לכיוון אחד, לטובה הכללית, אין שום בעיה. כל אחד יכול להוציא את עצמו. אולי שאלה אחת מהאינטרנט, אור, בבקשה. חשוב לומר שיש איתנו הרבה צופים מכל העולם, הרבה שאלות מאוד מעניינות. בעיקר שתי נושאים מאוד מרוכזים. זה אחד העקרונות של התוכן החינוכי, זאת אומרת בניית משחקים, איך אפשר, איזה פורמטים אפשר להשתמש, אם זה כלי נגינה וכולי. אני באמת לא זוכר, אני מצטערת, אני לא נמצא בחינוך בצורה שאני מפעיל אותם, ולכן יש להם מלא דברים. אני חושב שתוכלי להסביר אחר כך למה, כן? יש לנו על זה כאן גם דיסקים, גם CD, גם הפעלות, הרבה דברים. עוד שאלות, הרבה שאלות היו בנושא של מי הוא מחנך ואיך בעצם יוצרים מדריכים והשיטה מתפשטת, על איזה עיקרון זה עובד? קורס מדריכים, כן. יש לנו קורסים למדריכים, שבעצם אנחנו כבר נמצאים כבר בדור השני, כן? שאותם הילדים שעברו במשך כמה שנים בילדותם ובנערותם את כל החינוך שלנו, הם הופכים להיות המדריכים המצוינים. באמת, הכי טובים. כי המדריכים הראשונים שהיינו צריכים לעשות אותם מהאנשים הרגילים, זה היה להם קשה. האלו כבר הם מהטבע כך נמצאים מוכנים לזה. כי קיבלו חינוך. בנו אותם בצורה כזאת. אין להם שום בעיה עם זה. אז שואלים אותנו בעצם האנשים שלא גדלו בסביבה כזאת, איך בכל זאת הם יכולים להטמיע ערכים בסביבה שבה הם נמצאים כיום? אנחנו צריכים באמת לעשות, אני רואה משאלות האלה, ואני באמת מאוד שמח שקהל כאן מכובד, זה כנראה שהרבה אנשי חינוך. אנחנו צריכים להעביר כאלו הרצאות יותר ולהזמין אלו שבאמת מפעילים ושיוכלו להסביר כל הדברים האלה. כן. אני עכשיו רק מרגיש עד כמה שאני לא זוכר. כן. אבל שוב אני אומר, גם כן צריכים להבין שאדם שנמצא, שהוא גודל בצורה כזאת, שהוא פתוח, יש לו כושר ספיגה, כושר זיכרון, תפיסה, קליטה, מיוחדים באמת. אני לא סתם אמרתי שהם
הלכו 97, 93, כמה הם עברו מבחן הראשון באוניברסיטה? אני לא זוכר, אבל הם התחילו כבר מסלול של לימודים באוניברסיטה במקביל ללימודים שלהם הרגילים. בני 13. בתחומי תקשורת, חינוך, פסיכולוגיה, קולנוע, כל אחד לפי הנטיות שלו. כן, באמת נאחל להם בהצלחה רבה. וזה בנוסף למה שהם ממשיכים ללמוד. זאת אומרת, ולא קשה, זה מה שמעניין. ואני יודע שזה באמת, אדם שמתחיל בצורה כזאת להתפתח, הוא לא סגור, הוא לא לחוץ, הוא לא נמצא תחת איזה פרסינג פנימי, ויש לו יכולת קליטה מאוד גדולים. כן, בבקשה. כן, שם שאלה בבקשה. ילד, יש פה ילד. הנה, אז אתה תמתין, ניתן לילד. בסדר? תודה. הנה, פה מיקרופון לפה. יש פה ילד. אם תוכל רק לקום, שהמצלמה תוכל לכוון אליך טוב. יופי, תעצמי את המיקרופון, בבקשה. איך בעצם... איך קוראים לך? אריאל. מאיפה אתה אריאל? אני בנימינה. יופי. איך בעצם מתגברים על לחץ חברתי שמנסים לעשות משהו לילד, נגיד? אני פעם ראיתי סתם איזה כמה ילדים שרוכבים על אופניים ועושים דברים מסוכנים. פתאום ראיתי איזה ילד ככה מפחד וכולם צורכים עליו, ואל תעשה את זה, מה הבעיות שלך ודברים כאלה. איך מתגברים על זה? כולם עברו את זה בילדות, כן? לחצים האלה אנחנו מכירים. איך שהחברה מחייבת אותנו להיות כאלו כדי לא לאבד את המקום, דמות, כבוד, אחרת השפלה, אחרת... אני מבין אותך. מה שטוב בחברה האינטגרלית, שהם מרגישים שהם מיוחדים, הם לא מפחדים. הם גם כן לא מפחדים להגיד שאני מפחד, שאני חולה, שאני לא מסוגל. וחברים צריכים להבין את זה, אחרת לא חברים. איזה הוא חבר אם הוא לוחץ עליי וצוחק ממני? מה יש לי איתו? הילדים, אתה צריך לחפש סביבה אחרת, שהיא תיתן לך דווקא ההפך, הביטחון, שאתה לא תפחד להיות שם אתה. וזה העיקר, וגם כן המחנך, המורה, או חבר גדול יותר, צריך לכוון את הסביבה בצורה כזאת. זה כמו האח הגדול. סביבה זה כמו האח הגדול. שאתה נמצא שם, אתה בטוח שזה המגן, שזה המקום איפה שאתה יכול לפתוח ולהתפתח ולא לפחד, ושאתה לא חושב איך אני נראה בעיניים שלהם ואיך הם לוחצים עליי ואני כל הזמן נמצא בתחרות. אם אתה מתפטר מזה, אתה פתאום מרגיש את עצמך, עוד לא הרגשת אולי כך, אף פעם. תודה. אני מאחל לך למצוא דבר כזה. תודה. קשה, אנחנו מרגישים את זה, כן, באמת, בכל המקרים האלה שאנחנו רואים בבתי ספר, אצל ילדים מאוד, מאוד חבל מאוד. מה יש לנו חוץ מילדים, ומאוד מאוד צר לשמוע. כן, בבקשה. אם תוכל לקום, המצלמה תוכל לראות אותך טוב יותר. תודה. רציתי לדעת מה דעתך, אם הקבלה רואה איזושהי הפרדה בין האדם ושאר הבריאה, ובין התודעה האנושית לתודעה של החיות והצמחים. חוכמת הקבלה היא מחלקת אותנו לדומם, צומח, חי, מדבר, כן? במין המדבר היא מחלקת אותנו גם כן לדרגות שהן נקראות
דומם צומח חי מדבר, שבמין האדם. כן? זהו. אנחנו עוברים דרגות דומם צומח וחי, כמו שאמרתי, זה מה שאנחנו עברנו במשך התהליך הזה, והגענו לדרגה שצריכים להיכנס לדרגת המדבר. מדבר דרגת האדם ממילה דומה. האדם זה ממילה דומה. דומה לטבע הגלובלי. שאנחנו נארגן את עצמנו, חברה האנושית, שאנחנו נהיה בדיוק מאוזנים עם כל הטבע. חוץ מאיתנו, כל הטבע נמצא באיזון. רק בעיה בחברה האנושית. ואז כאן, כמו שאמרתי, הבעיה היא במודעות שלנו. אז מכאן והלאה יש חשבון עם האדם. עד היום לא היה שום חשבון. לא היה שום חשבון. כולם היו מתפתחים בצורה, בוא נגיד, כולם כבהמות נדמו. כך כתוב. מעכשיו והלאה מתחילה להיות דרגת האדם, תקופת האדם. ונצטרך להיכנס ולהתחבר למנגנון, אבל אנחנו צריכים למצוא בעצמנו את אותה התבנית, איך אנחנו צריכים להיות מחוברים כדי להיות מאוזנים, מאורגנים נכון. יש על זה חומר כתוב, אבל בכל זאת, האדם צריך להבין את הדברים האלה, כי הוא צריך להבין את כל הטבע. לזה צריכים להגיע. זה בעצם כל הנושא של חוכמת הקבלה גם כן. לכן עכשיו היא מתגלה, והייתה כל הזמן נסתרת, כי עכשיו יש בזה שימוש. רציתי להדגיש, כי לפי דעתי חשוב להדגיש בחינוך, גם למבוגרים וגם לילדים, את העניין של ההרמוניה עם כל הבריאה, לא רק של ההרמוניה של אדם עם כל שאר האנושות, כי לפי דעתי... ההרמוניה בכל הבריאה היא נמצאת, חוץ ממה שאנחנו מקלקלים. גם, אבל מחקרים אנתרופוסופיים וביודינמיים מראים שהתודעה של הצמחים וגם הגנטיקה שלהם משתנה, יכולה להשתנות לטובה בעזרה של האדם באמת, וגם יכולה להתגרע בעזרת האדם. מסכים. ולפי דעתי הרבה גם מהגורמים של הפחד שהזכירו, ואפילו החוסר תעסוקה, באים מהחוסר איזון הזה של האדם עם שאר הבריאה. כאן אם תרשה לי, אני אגיד בהפך. אנחנו צריכים להיות בחוסר תעסוקה. אנחנו מייצרים מדי. כדי להכיל את האנושות, אנחנו צריכים סך הכל להפעיל 1% מהאוכלוסייה. 1%. בעיה שלנו, האגואיסטים, שההספקה היא לא טובה. אם היינו מספקים כל מה שאנחנו מייצרים, היה עודף לכולם. בקיצור, 10% מהאנושות יכולים לספק לנו כל מה שאנחנו צריכים. כל היתר שעובדים, הם רק מוצאים מכדור הארץ כל האוצרות שלו האחרונות, ואחר כך אנחנו רק מפזרים על פני הכדור הזה המסכן, ולא נשאר לנו כלום מהטבע. כן? אז אדם צריך להיכנס להסתכלות אחרת על החיים. הוא צריך לעבוד 2 ביום. כל היתר אין לו מה לעשות. הוא צריך, כל היתר הזמן צריך להתחנך. הוא צריך להתחבר. הוא צריך לעבוד על התיקון עצמו, על העבודה הפנימית שלו, על שינוי עצמי. אם מספיק לו 2 ביום כדי לספק לעצמו הכל. בגד, מזון, עסקה, תרופות, גג, מה שאתה רוצה. הכל זה מספיק לנו. אם אנחנו נאזן את החיים שלנו, החיים כאלו הם צריכים להיות. אנחנו לא צריכים להיות עבדים באיזשהו מקום ולחזור הביתה ושוב להמשיך וככה כל החיים. אנחנו צריכים, אני לא יודע, שאנשים אחד פוגש את השני, איפה אתה עובד? למה איפה אתה עובד? תשאל אותו איך הוא האדם, אנחנו עשינו לעצמנו לא חיים האלה, זה טירוף התחרות. אז לא צריכה להיות תעסוקה לכולם בחיים הרציונליים. זאת אומרת, כאלו. אחרת אנחנו בכל זאת, אחרת אנחנו מגיעים עכשיו למשבר האקולוגי כזה שבכל זאת לא נוכל להמשיך. הכדור הארץ הוא לא בלי גבול. אתה לא תוכל להוציא ממנו יותר ויותר. זה מוגבל. אנחנו לא משאירים שום דבר לנכדים.
אנחנו כבר, הזמן שלנו הסתיים לצערי הרב, ובאמת לגבי אמצעים מוחשיים ושיטות ומתודות, אז תוכלו באמת לפגוש את לימור בסוף ולראות ספרים שהפקנו בנושאים וערכות חינוך וכל מיני עזרים שאפשר להפעיל גם בבית וגם עם ילדים וגם לעצמכם. זה לגבי זה, ועכשיו הייתי רוצה ממך הרב לייטמן לבקש אם אפשר בדקה או שתיים לסכם דור חדש, חינוך חדש, עם מה אנחנו יוצאים מכאן. אנחנו אולי צריכים בכל זאת להראות לילדים שלנו דוגמה, איך שאנחנו מטפלים בעצמנו. אנחנו צריכים להשתדל להשפיע על מערכת החינוך, להוסיף לאותה מערכת שיש להם בתי ספר, בכל זאת הפעלות חינוכיות, לא רק השכלה, לעשות מתינוק, מילד אדם, ללמד את הגדולים נכון להתייחס לילדים, לעשות את זה בבית, זה אפשרי, יש לנו דוגמאות, אנחנו משתדלים לפרסם אותם, ואם תרצו להיות בקשר איתנו, אנחנו נשמח, הכל חינם, הכל פתוח, מכל הלב. תודה לכם. תודה לכם, ואני מזכיר שוב שבלובי מחכה לכם כיבוד קל והדלקת נרות. תודה, כל טוב שיהיה לכם.